בוא לפה, בוא תראה. בוא. איזה אוויר, ראית לי? אפשר להיות פה כל היום. בבית אין אוויר כזה. אנחנו במגדל אייפל. בוא, תן לי יד. הייתי פחל. יש פה דגים. בוא נראה לך את המנהרה של חסמבה, בוא. אתה מפחד, אתה מפחד? תראה, תראה. מנהרה של חסמבה. שם. שם בפנים, בחור. אתה לא רואה את החור? איפה בחור? שם, בפנים. בבית הזה. אפשר ללכת לשם? בוא. Yeah.